אמיר בר שלום, שליחנו ללונדון, ההימור שנכשל קלות. I will now form a government that can provide certainty and lead Britain forward at this critical time for our country. Now let's get to work. ראשת ממשלת בריטניה ביקשה יציבות וקיבלה טלטלה. מעניין מה היה אומר על זה הקופירייטר הטוב בכל הזמנים בתולדות בריטניה, וינסטון צ'רצ'יל. תרזה מיי אומנם ניסתה ביממה האחרונה לשדר עסקים כרגיל. שום דבר בשפת הגוף אתמול לא הזכיר את הביטחון הרב שלפני חודשיים. I have just chaired a meeting of the cabinet where we agreed that the government should call a general election to be held on the 8th of June. אלא שמשהו השתבש למי בדרך. הקמפיין הרשלני החל בהכרזה על פגיעה משמעותית בפנסיונרים ובשירותי הבריאות. התגובה הזוהמת של הציבור הבריטי והסקרים שבישרו רעות גרמו לה לחזור במיד. 4 days ago your manifesto rejected a cap on social care costs. Today you announced a cap. That sounds pretty half-baked. Nothing has changed from the principles on social care policy that we set out in our manifesto. Let me just explain if I may why. מכאן למעשה החל כדור השלג. מי נגררה אחרי מועמד אפורי שאפילו המפלגה שלו לא האמינה בו. המפלגה לא, אבל הצעירים הבריטים כן. I'm fighting this election on social justice. I'm fighting this election to give us a stronger economy for the future. There's a whole series of things that you couldn't even persuade your own party. ואז הגיעו הפיגועים. מנצ'סטר מצאה עצמה על הכוונת של ארגון דאעש. מיד אחר כך, כשהממלכה כולה נמצאת בכוננות עליונה, אירע הפיגוע בלונדון. מי חשבה שזו הזדמנות להתבטל מקורבין, שנחשב יונה והתנגד באופן עקבי לחקיקה המרחיבה את סמכויות שירותי הביטחון. I mean doing more to restrict the freedom and movements of terrorist suspects when we have enough evidence to know they are a threat but not enough evidence to prosecute them in full in court. If our human rights laws stop us from doing it, we'll change the laws so we can do it. קורבין בשלב הזה כבר היה חזק מספיק בסקרים כדי להזכיר למי שהיא הייתה שרת הפנים שקיצצה 20,000 משרות של שוטרים ואנשי ביטחון. את הצעירים זה שכנע. He's telling the truth. He's upsetting the establishment. He's going against the grain. He's doing everything that in my life, I'm 28 next week, I have never seen a politician in my life do the things that Corbyn has done and say the things that Corbyn has said. יש בעיה כרגע עם בחירות, לא רק באירופה, גם בארצות הברית, שבמקום בחירות יש לנו מחאה. ומה שרואים זה יותר מחאת דעת הקהל, מה שבחירה טקטית, מה טוב למדינה. ב-19 בחודש אמורה מיי לשבת עם האיחוד האירופי לדיון בעניין יציאת בריטניה מהאיחוד. היא חשבה להגיע לשולחן הדיונים עם רוב של 100 מקומות ויותר בבית הנבחרים. במקום זאת, היא מוצאת עצמה נזקקת לתמיכה חיצונית. ככל הנראה, התמיכה הזאת תגיע מהמפלגה הצפון-אירית שזכתה ב-10 מושבים. The DUP have said that it's more likely they'll support a deal on an issue-by-issue basis. So this won't be a formal coalition of the type that we had in 2010. It will be on a vote-by-vote basis in the House of Commons. ועוד לא דיברנו על האיחוד האירופי שמביט בדאגה לאנדרלמוסיה הפוליטית באי הבריטי. האם אי חלשה משרתת את האינטרס של פריז, בריסל וברלין והחברות האחרות? כנראה שלא.